שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של מיינקראפט וקקי פה מוזר והצלחתי להיפטר מהזומים האלה תאמינו לא אבל כן אין לי פיקקס קקי ייי לא קקי לא אתה מת בשבילי איך אני עכשיו לשבור את זה? אין לי כוח אוי, זה ייקח זמן. אוי. אוקיי. טם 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 טם. יש פה מיליון קאקים. אני אמצא לי אחד. ברגע הנכון ובזמן הנכון. סתם. בוא נחצוב את זה עם עצם אוקיי סו נחכה עד שאני אסוף את כל העצים זהו אוקיי שים את זה כאן מה זה? אוקיי בואו נשים את זה ככה עדיף זהו זהו אוקיי פרה אוקיי מצאנו פרה תמותי לאן בורחת? לאן? לאן? לאן בורחת? לאן? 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 תגידי לי, לאן? לאן? יופי עוד פלה עוד פלה אוקיי, הסתדרנו יפה מאוד. בלוק מרחף, איזה קטע, מה אני אגיד. ביצה, יופי. ישרה על מה עשיתי איתה. כמה ביצים. בסדר. עשה! עשה עשה! מה? מה? זה הבית שלי. סליחה, פשוט לא הבנתי. וואי. לא מבינים כמה אני בלתי כזה. אוקיי. So now. חכו דקה. בסדר. בואו ניקח את זה. נשים פה. עכשיו יהיה לנו משהו לבנות. דלת. זהו, אני מקווה שאני לא משעמם אתכם, כנראה אני כן. כי אנחנו עוד לא התחלנו את הריגושים באמת. So. וזהו. יאללה. אוקיי. בוא נראה מה אני אעשה, מה אני אעשה, קקי, תחזור הנה. שמעת אותי, קקי, תחזור הביתה? לא? טוב, אני לא צריך אותך גם ככה. בוא נעשה דבר כזה.
אחד כזה, אחד. קח את המקל הזה, נכין חרב מאיירון, פיקקס מאיירון, וזהו. את השאר אני לא בזבז. נבנה לנו צ'סט כך שיהיה לנו אוקיי, אז סיימתי. עכשיו בואו נראה. נערוס את זה. אני התכוונתי לשים את זה פה גם ככה. יופי. איפה זה? הנה בואו נשים אחת פה, אחת פה. הנה. אז עכשיו זהו. כנראה שהבית שלנו מוכן, ייי! בואו נראה, נשים פה אחד. נשים את זה. את זה. לא, תביא את זה. את זה. אני רוצה להכין כמה דברים, אבל לא עכשיו. נשמור את הדברים האלה. גם את זה. וזהו. אוי, נתפס לי משהו, לא משנה. הנה, אוקיי, שחררתי. בואו עכשיו נכין לנו אוכל איירון, נכון. אפשר, בואו נבנה עוד איירון אחד חוץ מזה. עושים גם את זה. נו, באמת. ייי. עכשיו בואו נשים את זה. יאללה. נו באמת, שחררתי את זה לא בזמן. בואו נאסוף עוד פרק משעמם כנראה. עוד סטייק. אני יודע שאם היה פה חבר היה יותר גושים, אבל חוץ מזה אני רוצה לעשות את זה. עדיף לי לבד. אני באמת מצטער מאוד. אני באת בליג אוף לג'נד או בשאר הדברים אני שחקים אחרים, אבל זהו, נכניס את זה עכשיו. אני מקווה שיהיה מספיק אש. ואני הולך לחפור קצת כדי שנשיג עוד, אולי נשיג דיימונד מאיפה לי לדעת. אוקיי, יש לי מספיק אוכל. אין לי לפידים, שכחתי. למרות שאני יכול להשיג בלי בעיות. אוקיי, אז בואו נלך להשיג דקה לפידים. רגע, חכו. האויב של סקריידוס מיינקאפט כנראה. פטריות, חשוב פטריות, בגלל שאנחנו עוד מעט נסכין הכי נעצמנו אוכל. ופרות, פלוט, תמותו, פלוטו, תמותו. יאה. That's what I'm talking about, yeah. פרות אותם בו פה. יופי. עכשיו בוא נאסוף את...
לפני שיהיה מאוחר, נה נה נה. מתחיל הלילה, יורד ענד, איפה הבית? היא מלא, היא מלא, היא מלא, היא מלא פרה. איפה הבית? אני רואה אותו. אוקיי, היי קקי, קקים, כל כך מהר יורד הלילה, זה פשוט לא הגיוני. נחזור הביתה, נחזור הביתה, והגענו. זהו. אז עכשיו, פה? כן. תודה. תודה, תודה, תודה. סע. אני לא קצת שזה יותר מהר. ואו, ידעתי. כן, זה. בסדר. בוא נראה. סטיקס. ככה אני מכין את הפחם מזויף. אני מעדיף פחם מזויף. למרות שזה לוקח קצת יותר זמן עבודה. אבל לפחות אנחנו נצטרך לביטים, אז אנחנו נצטרך את זה. יאללה, אחד אחרון וזהו. וזהו, אוקיי. נחמד. בואי נשים את זה פה. פה, טורצ'ים. וזהו, נכניס את זה לפה. אני אכין לי גם חליפה, נכון? שוב. זהו, פה, וכאן. זהו, הבית מואר. אז עכשיו, בוא ניקח אבנים קצת. נשים את הטורצ'ים פה. נבנה את זה. והבית שלנו מסודר, כל הכבוד, למדתי מילה ראשונה, סתם. בוא נראה. את זה, ואת זה. אוקיי, סיימנו. יאי. אוקיי, אז תודה שצפיתם. תעשו סאב ולייק ותגיבו לסרטון ו... יאללה ביי!